אשדר פני המלך ואל הפחות, אשר על מדינה ומדינה ואל צרי עם ועם, מדינה ומדינה ככתבה ועם ועם כלשונו. בשם המלך אחשוורוש נכתב ונחתם בטבעת המלך ונשלוח ספרים ביד ארצים אל כל מדינות המלך להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים מנער ועד זקן, טף ונשים ביום אחד ב13 לחודש 12 וחודש אדר ושללם לבוז, פתשגן הכתב להמנת דת בכל מדינה ומדינה גלוי לכל העמים. להיות עתידים ליום הזה הרצים יצאו דחופים בדבר המלך והדת ניתנה בשושן הבירה, והמלך והמן ישבו לשתות והעיר שושן נבוכה. ומרדכי ידע את כל אשר נעשה, ויקרא מרדכי את בגדיו וילבש שק ואפר, ויצא בתוך העיר ויזעק זעקה גדולה ומרה, ויבוא עד לפני שער המלך, כי אין לבוא אל שער המלך בלבוש שק. ובכל מדינה ומדינה מקום אשר דבר המלך ודתו מגיע אבל גדול אל היהודים, וצום ובכי ומספד שק ואפר יוצא על הרבים. ותבון הנערות אסתר וסריסיה ויגידו לה, ותתחלחל המלכה מאוד ותשלח בגדים להלביש את מרדכי ולהסיר שקו מעליו ולא קיבל. ותקרא אסתר להתך מסריסי המלך אשר העמיד לפניה, ותצווהו על מרדכי לדעת מה זה ועל מה זה. ויצא התך אל מרדכי אל רחוב העיר אשר לפני שער המלך, ויגד לו מרדכי את כל אשר קראו ואת פרשת הכסף אשר אמר המן לשקול על גנזי המלך ביהודים לאבדם, ואת פתשגן כתב הדת אשר ניתן בשושן להשמידם נתן לו להראות את אסתר ולהגיד לה ולצוות עליה לבוא אל המלך להתחנן לו ולבקש מלפניו על עמה. ויבוא התך ויגד לאסתר את דברי מרדכי, ותאמר אסתר להתך ותצווהו אל מרדכי, כל עבדי המלך והעם מדינות המלך יודעים אשר כל איש ואישה אשר יבוא אל המלך לחצר הפנימית אשר לא יקרא אחת דתו להמית לבד מאשר יושיט לו המלך את שרביט הזהב וחיה, ואני לא נקראתי לבוא אל המלך זה 30 יום. ויגידו למרדכי את דברי אסתר, ויאמר מרדכי להשיב אל אסתר, אל תדמי בנפשך להימלט בית המלך מכל היהודים, כי אם אחרי שתחריש בעת הזאת רווח והצלה, יעמוד ליהודים ממקום אחר, ואת ובית אביך תאבדו, ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות. ותאמר אסתר להשיב אל מרדכי, לך כנוס את כל היהודים הנמצאים בשושן וצומו עליי, ואל תאכלו ואל תשתו 3 ימים לילה ויום, גם אני ונערותי אצום כן. ובכן נבוא אל המלך אשר לא חדת, וכאשר עבדתי. ויעבור מרדכי ויעש ככל אשר ציוותה עליו אסתר, ויהי ביום השלישי ותלבש אסתר מלכות, ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית נוכח בית המלך, והמלך יושב על כיסא מלכותו בבית המלכות נוכח פתח הבית. ויהי כראות המלך את אסתר המלכה עומדת בחצר נשא חן בעיניו, ויושט המלך לאסתר את שרביט הזהב אשר בידו, ותקרב אסתר ותיגע בראש השרביט. ויאמר לה המלך, מלך אסתר המלכה, ומה בקשתך? על חצי המלכות ויינתן לך. ותאמר אסתר, אם על המלך טוב יבוא המלך והמן היום אל המשתה אשר עשיתי לו. ויאמר המלך, בהרו את המן לעשות את דבר אסתר. ויבוא המלך והמן אל המשתה אשר עשתה אסתר. ויאמר המלך לאסתר במשתה היין, מה שאלתך ויינתן לך, ומה בקשתך? עד חצי המלכות ותעש. ותען אסתר ותאמר שאלתי ובקשתי,
אם מצאתי חן בעיני המלך ואם על המלך טוב לתת את שאלתי ולעשות את בקשתי, יבוא המלך והמן אל המשתה אשר אעשה להם, ומחר אעשה כדבר המלך. ויצא המן ביום ההוא שמח וטוב לבבך לראות המן את מרדכי בשער המלך, ולא קם ולא זעם ממנו. וימלא המן על מרדכי חמה, ויתאפק המן ויבוא אל ביתו וישלח ויבא את אוהביו ואת זרש אשתו, ויספר להם המן את כבוד עושרו ורוב בניו ואת כל אשר גידלו המלך ואת אשר נישאו על השרים ועבדי המלך. ויאמר המן אף לא הביאה אסתר המלכה עם המלך אל המשתה אשר עשה תקים אותי, וגם למחר לי קראו לה עם המלך, וכל זה איננו שווה לי בכל עת אשר אני רואה את מרדכי היהודי יושב בשער המלך. ותאמר לו זרש אשתו וכל אוהביו יעשו עץ גבוה 50 אמה, ובבוקר אמור למלך ויתלו את מרדכי עליו ובוא עם המלך אל המשתה שמח. ויטב הדבר לפני המן ויעשה עץ בלילה ההוא נדדה שנת המלך. ויאמר להביא את ספר הזיכרונות דברי הימים ויהיו נקראים לפני המלך. וימצא כתוב אשר הגיד מרדכי על בגתן ותרש שנאסר ישא המלך משומרי הסף אשר ביקשו לשלוח יד המלך אחשוורוש. ויאמר המלך מה נעשה יקר וגדולה למרדכי על זה. ויאמרו נערי המלך ושריתיו לא נעשה עמו דבר. ויאמר המלך מי וחצר, והמן בא לחצר בית המלך החיצונה לאמור למלך לתלות את מרדכי על העץ אשר הכין לו. ויאמרו נערי המלך אליו הנה המן עומד בחצר. ויאמר המלך יבוא ויבוא המן ויאמר לו המלך מה לעשות באיש אשר המלך חפץ ביקרו. ויאמר המן בליבו למי יחפוץ המלך לעשות יקר יותר ממני. ויאמר המן אל המלך איש אשר המלך חפץ ביקרו יביאו לבוש מלכות אשר לבש בו המלך וסוס אשר רכב עליו המלך ואשר ניתן כתר מלכות בראשו, ונתון הלבוש והסוס על יד איש משרי המלך הפרטמים, והלבישו את האיש אשר המלך חפץ ביקרו והרכיבוהו על הסוס ברחוב העיר וקראו לפניו. ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. ויאמר המלך להמן מהר קח את הלבוש ואת הסוס כאשר דיברת, ועשה כן למרדכי היהודי היושב בשער המלך אל תפל דבר מכל אשר דיברת. ויקח המן את הלבוש ואת הסוס וילבש את מרדכי וירכיבהו ברחוב העיר ויקרא לפניו. ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. וישוב מרדכי אל שער המלך והמן נדחף אל ביתו אבל וחפוי ראש. ויספר המן לזרש אשתו ולכל אוהביו את כל אשר קראו. ויאמרו לו חכמיו וזרש אשתו אם מזרע היהודים מרדכי אשר החילת לנפול לפניו לא תוכל לו כי נפול תיפול לפניו. עודם מדברים עמו וסריסי המלך הגיעו ויבהילו להביא את המן אל המשתה אשר עשתה אסתר. ויבוא המלך והמן לשתות עם אסתר המלכה. ויאמר המלך לאסתר גם ביום השני במשתה היין מה שאלתך אסתר המלכה ותינתן לך ומה בקשתך עד חצי המלכות ותעש. ותען אסתר המלכה ותאמר אם מצאתי חן בעיניך המלך ואם על המלך טוב תינתן לי נפשי בשאלתי ועמי בבקשתי כי נמכרנו אני ועמי להשמיד להרוג ולאבד ואילו לעבדים ולשפחות נמכרנו איך הרשתי כי אין הצער שווה בנזק המלך. ויאמר המלך אחשוורוש ויאמר לאסתר המלכה מי הוא זה ואיזה הוא אשר מלאו ליבו לעשות כן.
ותאמר אסתר, איש צר ואויב, המן הרע הזה, והמן נבעט מלפני המלך והמלכה, והמלך קם בחמתו ממשתה היין אל גינת הביתן, והמן עמד לבקש על נפשו מאסתר המלכה, כי ראה כי חלתה אליו הרעה מאת המלך, והמלך שב מגינת הביתן אל בית משתה היין, והמן נופל על המיטה אשר אסתר עליה, ויאמר המלך אגם לכבוש את המלכה עמי בבית. הדבר יצא מפי המלך ופני המן חפו, ויאמר חרבונה אחד מן הסריסים לפני המלך, גם הנה העץ אשר עשה המן למרדכי אשר דיבר טוב על המלך, עומד בבית המן גבוה 50 אמה. ויאמר המלך תלוהו עליו, ויתלו את המן על העץ אשר הכין למרדכי, וחמת המלך שכחה. Volvemos una vez más a poner el libro en su posición correcta y os esperamos en la próxima edición de esta serie de Purim. Ya sabes que podéis suscribiros aquí en la parte de arriba y si queréis, pues si ya está publicado podéis ver aquí abajo el siguiente episodio. Muchas gracias y hasta la próxima vez que queráis volver a vernos.